שלום לכולם, בהרצאה זו אנחנו נמשיך עם ההתקנה של הוויסנטר עם השלב השני, כאשר בשלב הראשון הוא נתן לי את ההודעה שהוויסנטר מותקן ולנהל אותו, את המכונה הווירטואלית של וויסנטר, אפשר דרך פורט 5480, שזה נקרא VAMI. VMware Appliance Management Interface. זאת אומרת ממשק לניהול של appliance, של המכונה וירטואלית המוכנה. אז הוואמי הזה זה הפורט 5480, ואנחנו יכולים להתחבר לשם ולנהל את המכונה וירטואלית של הוויסנטר. נעשה continue, ואנחנו עוברים לסטייג' השני, לשלב השני. למעשה השלב השני זה שלב ההגדרות, כאשר בשלב הראשון בוצעה ההתקנה עצמה. זאת אומרת, ההתקנה של המכונה הווירטואלית של הוויסנטר בוצעה בשלב הראשון, ולכן זה לקח המון זמן, ועכשיו בשלב השני נעשה הגדרות בתוך הוויסנטר. לדוגמה, נוכל להגדיר אותו שהוא מצטרף לוויסנטרים אחרים בארגון, או שהוא יוצר מתחם ניהול חדש לחלוטין, עם כל ההגדרות שצריך לדומיין של הוויסנטרים. תכף נגיע להכל. אם אני הייתי עושה קאנסל וסוגר את תוכנת ההתקנה הגרפית, סגרתי אותה, שרצנו אותה מהדיסק של VMware, אנחנו יכולים מתוך דפדפן רגיל, כאן, להיכנס ישירות למכונה הזאת. רק צריך לוודא שהשם הזה כתוב לנו בקובץ הוסט, שנדע להגיע ל-IP הנכון. אני מקבל כאן הודעה שיש בה עם התעודה הדיגיטלית, כי מי שנתן את זה authority זה ה-VMware נתן את זה לעצמו. אז הוא כותב לי שאנחנו לא יודעים מי נתן את התעודה הזאת, אני עושה advanced ו-proceed להמשיך, ואנחנו נכנסים לתוך הניהול של ה-appliance, לניהול של המכונה הווירטואלית הזאת, של ה-VCenter, עושים password ולוגין. ושימו לב, אנחנו עוד פעם חזרנו לאותו המסך. כבר היינו בו, נלחץ setup, ואנחנו בסטייג' השני, בשלב השני. פשוט, במקום לעשות את זה משם, אני עושה את זה מדפדפן. אז אנחנו בשלב השני של ההתקנה, עושים next. הוא שואל אותי האם לתת כתובת IP קבועה. האמת, כבר הגדרנו את זה בשלב הראשון, אז כל ההגדרות נשארות כאן, אני לא נוגע בהם, רואה שהכל תקין, עושה next. והגענו לשאלה השלישית על SSO. SSO domain זה למעשה כמו active directory, כמו מתחם אבטחה, אבל רק של הוויסנטרים ו-E6ים. זה הדומיין הפנימי שלהם, אנחנו יכולים לתת לו כל שם שבא לנו. זה לא קשור לדומיין של Active Directory. זה מתחם אבטחה נפרד ל-VCenter, אנחנו נותנים לו אדמיניסטרטור ופסוורד. מי שבאותו מתחם אבטחה יכול לעשות V-Motion אחד לשני ולהעביר מכונות וירטואליות ביניהם. זה דומיין הפנימי של VMware. קראתי לו VSphere Local, זה הדיפולט שלו עם אדמיניסטרטור ופסוורד. שימו לב, אם זה היה VCenter שני ולא ה-VCenter הראשון, הייתי מצרף